שלום לכולם, אני רוצה להקדיש את הדבר התורה לכולנו, כי פרשת לך לך זה התחלה לפני 50 שנה של בית הכנסת. אני רוצה להקדיש ולאחר לכולנו מזל טוב ושנמשיך ללכת מחיל לחיל, וכמובן זה מוקדש גם כן למייסדים של בית הכנסת שבזמן קשה ויותר בזמן מלחמת יום הכיפורים החליטו להקים בית כנסת ולרומם את הרוח של העם. בשבוע הזה היה היוצאת של רבנו אשר בן יחיהו הראש, שהיה אחד מן הראשונים החשובים ביותר. כמו שאנחנו יודעים, הוא נולד ב-1240 למניינם ונפטר 1327. הוא נולד בקובלנץ, זה עיר בגרמניה אשכנז, למשפחה מאוד מאוד חשובה. הם היו ידועים בתור, נוטעו בתור משפחת הקדושים, כי הרבה מהם נהרגו על קידוש השם בזמן הנורא של הוא בימי הביניים. והוא באמת התייתם מאמו כשהוא היה פחות או יותר בר מצווה. היא נהרגה בפוגרום. הבעלה שנפטר לפני כן הופיע אליה בחלום ואמר לה שהולך להיות משמיים, הודיעו שיהיה פוגרום באותו עיר. היא באמת ברחה עם הילדים, אבל היא חזרה לאותו עיר כדי להציל כמה מן הרכוש, ואז היא נהרגה. על קידוש השם, על כל פנים הוא היה בר מצווה כשזה היה יתום אז מאב ואם. הוא הלך הרבה לצרפת וממש למד את השיטה של בעלי התוספות בצרפת, הניתוח המעמיק. הוא מאוד נמשך לזה, וכל הזמן הוא היה הולך וחוזר מצרפת לגרמניה וחוזר חלילה כדי ללמוד כמה שיותר את השיטה, שיטת לימוד של בעלי התוספות, אבל סוף כל סוף הגיע וחזרה לגרמניה ונעשה תלמיד מובהק של מהר"ם מרוטנברג. ב-1283 פרצה ממש פוגרומים של הנוצרים שבמגנצה, שעשו עלילת דם על היהודים שלקחו ילד נוצרי לאדם שלו בשביל מצה, כן, פשוט אנשים סטנים משוגעים. ואז התחילו פוגרומים, וכל הזמן היהודים היו בלחץ נורם. הם תמיד נהרגו, לקחו את הרכוש שלהם, פשוט מיסו עליהם מיסים. ואז יהודים מאז התחילו לברוח מגרמניה, שהמלך היה קינג, המלך רודולף, וזה לא היה למורת רוח של רודולף, כי הוא אהב לקבל מיסים כל הזמן מיהודים. אחד מהאנשים שניסו לברוח זה 1286 הרמב"ם מרוטנברג עצמו, והוא, שהוא הכיר והשין עליו, זה היה יהודי מומר ימח שמו, אחד שנקרא קנייף, והוא הסגיר את הרמב"ם מרוטנברג לקינג רודולף. אז הראש ניסה לארגן שהמהר"ם ממש כסף פדיון, וכולנו יודעים שהמהר"ם מרוטנברג סירב, כי הוא אמר שזה יגרום שכל הזמן יחטפו יהודים עד שירוששו ממש את כל הקהילות. אז לכן הוא סירב להיות פדוי, והוא באמת נפטר בכלא, ורק אחרי זה הוא שוחרר.
הראש ראה מה שקורה, וכשבאמת רודולף מת ב-1291, אז היה מישהו אחר שנעשה מלך, אבל הוא ראה שהמצב בגרמניה באשכנז גרוע, אז הוא ברח ראשי כל איטליה, אחרי איטליה עבר לדרום צרפת, לפרובנציה, אחר כך לברצלונה שהוא פגש את הרשב"א, זה היה 1303, וסוף כל סוף 1304 הוא נעשה ראש הקהילה של טולידו בספרד, עד שהוא באמת נפטר 1307. אז הראש, כמו שאנחנו יודעים, הוא כתב המון, הוא היה בסיס לשולחן ערוך. השולחן ערוך לקח שלושה עמודי הוראה, הוא ביסס את זה על הרמב״ם, ריב והראש. הראש היה באמת החוליה המאוד חשובה, כי הראש באמת הוא איך אומרים, דרכו התנקז כל השלושה המערכות של צרפת, שהוא למד בצרפת, שיטת הצוספטים, אשכנז וספרד. אז הוא באמת עשה קומבינציה וריכז את כל השלושה הדברים האלה, לכן הוא כל כך חשוב בעניין של פסק הלכה. והראש בעצמו כותב שהוא נותן הרבה כובד למנהגים של אשכנז, כי סוף כל סוף היהודים הראשונים שגלו מארץ ישראל בזמן הרומאים הגיעו לרומא, ורומא זה משם לאשכנז, אז לכן זה היה בשבילו כל המנהגים של אשכנז, הוא נלחם מאוד על לשמור עליהם אפילו כשהוא הגיע לספרד. הראש, אז נקצר ונגיד דבר אחד מן הפרשה של הראש. כתוב שאחרי המלחמה של סדום ועמורה, נגד החמש מלאכים נגד הארבע מלאכים, אז השם אומר לאברהם שהוא הולך לתת לו הרבה שכר. אז אברהם אומר, איזה שכר אתה יכול לתת לי? אני הולך ערירי. אז השם אומר לו, לא, אתה לא, זאת אומרת, לא שהוא מסתפק ביכולת של השם. הוא רק אומר שהוא כל כך זקן, אז איזה נחת הוא יכול קצת לקבל כבר בגיל הזה. אבל השם אומר לו, לא, אני ראשי כל יהיה לך חיים, ילד משלך, לא רק שאליעזר יהיה ממשיך דרכך. ואז הוא מוציא את אברהם החוצה, לפי רשי הוא מוציא אותו מן המזל שלו, ואומר לו, נכון, לפי המזל, לפי הכללי הטבע של האסטרונומיה, אז לא יהיה לך ילדים, אבל אתה למעלה מזה, אתה למעלה מן המזל, ולכן יהיה לך סוף כל סוף ילדים. והשם אומר לו בלשון הזה, הוא אומר, תסתכל על הכוכבים, הבית נע, אם אתה יכול לספור אותם, וכל יהיה זריך. במדרש כתוב שהמילה יהיה, הכוונה בגמטריה 30, אז השם אומר לו, שבכל דור ודור יהיה לפחות, יהיה לך זרע של 30 צדיקים בכל דור ודור. אתה לא צריך לדור. ואברהם מקבל את זה. ובגלל שהוא מקבל את זה, לפי פירוש אחד, לכן זה נחשב לצדקה, זה נחשב לדבר גדול. כי לכן כתוב שבסוף הפסוק, ויאמן בהשם ויחשביה לו לצדקה. השם החשיב מאוד את ה... זאת אומרת, הצדיק. הוא ראה את האמונה של אברהם אבינו בתור דבר ממש צודק וצדקה גדולה. זאת אומרת, משהו מעל ומעבר. למה מעל ומעבר? כי אברהם היה יכול להתווכח
איך זה באמת קורה, הרי יש בחירה חופשית, מה יקרה אם בן אדם לא רוצה להיות כל כך צדיק אמור, איך זה הכל יסתדר, אבל לא, השם אמר לו, יהיה זה רע, ולא רק זה, שכל אז יש לפחות 30 צדיקים בכל דור, הוא לא התחיל לדיון פילוסופי, איך זה יכול להיות שיהיו 30 צדיקים, כי זה נוגד את כל הפרינציפ של בחירה חופשית, שזה עמוד הדת. הראש אומר פשט אחר. הראש אומר שכתוב בישעיהו, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. אנחנו בדרך כלל לומדים שכדי שכשהגאולה תבוא, הגאולה תבוא בזכות שתי דברים. אחד, שיהיה משפט צודק, משפט נכון, משפט שזה משפט, לא עיוות המשפט, והדבר השני, שצדקה. זאת אומרת, יהיה אנשים ייתנו הרבה צדקה. הוא אומר לו, המילה צדקה זה לא רק הולך על צדקה גופנית, זאת אומרת, לעשות חסד עם הזולת, לעשות חסד עם הגוף ועם הממון של בן אדם. אבל המילה צדקה, הכוונה לדבר שצודק, ואין דבר יותר צודק מאמונה. האמונה היא הביטוי הגדול ביותר של דברים צדיקים, דברים צודקים בעולם. זה היסוד הכל. אז לכן, מה שכתוב בפסוק, לפי הראש, ציון במשפט תיפדה ושווה הצדקה, ציון תיפדה, ירושלים תיפדה, ציון תיפדה, דבר אחד במשפט. דבר שני, בזכות האמונה, הווי אומר, הצדקה היא האמונה ב... בגאולה, זה יביא את הגאולה. כן, ושווה אלו ששווים כשהם מאמינים בצדקה, זאת אומרת, ועם הצדקה, עם האמונה, זה יביא את הגאולה. אז לכן מה שכתוב לפי זה, הראש מסביר שהנה אברהם אבינו הוא האמין. הוא האמין אף על פי שיש לו הרבה, הרבה, הרבה קשות. ואז לומדים את הפסוק ככה. ויחשביה, הוא האמין, והקדוש ברוך הוא יחשביה, הוא הראה שהאמונה כזו, וישביה לא לצדקה, זאת אומרת, הצדקה, האמונה של אברהם אבינו, היה בעיני הקדוש ברוך הוא דבר מאוד מאוד חשוב, כי זה היה אמונה כל כך עמוקה, שלמרות כל השאלות, הוא האמין שככה באמת היה. זה היה החיים של הראש, ובעזרת השם לכולנו. שבת שלום.